אבל בעולם המוזיקה החסידית. הזמר עודד דוד גראוכר, או בשמו המוכר יותר דדי, הלך לעולמו אמש בבית החולים שיבא בתל השומר. גראוכר בן ה-62 נפטר בשל סיבוך של מחלה, ממנה סבל בשנים האחרונות. הלווייתו התקיימה בשעות אחר הצהריים בבית העלמין בארטוב הסמוך לבית שמש. דדי גראוכר היה דמות מוכרת ואהודה בעולם המוזיקה החסידית. הוא החל את הקריירה שלו בשנות ה-90, ובמהלך השנים ניפק 6 אלבומים, ובהם לעיתים כמו "לך אתן", "חברון מאז ולתמיד" ו"לב טהור". גם בדרכו האחרונה השתלבה המוזיקה, כשבניו הקדישו לו שיר שכל כך אהב. גראוכר התייתם מאמו ואביו בגיל צעיר יחסית. בריאיון בעבר לכל חי, סיפר גראוכר על צוואתו של אביו בהלוויית אמו, אותה יישם בשמחה רבה. אני זוכר עד היום אבא שתופס לי ביד, ואומר, היינו שמחים, ושמחנו יהודים, וזה אנחנו נמשיך לעשות הלאה. אז השמחה לשמח יהודים, אצלי היה צוואה. בהלווייתו השתתפו בין השאר בכירים בפוליטיקה הישראלית, ביניהם אריה דרי, וראש הממשלה נתניהו שהיה חבר קרוב של גראוכר, ואף ספד לו. אהבתו, שירתו, אישיותו, ימשיכו ללוות אותי ואת שר, את הילדים ואתכם עד סוף ימי. מלכה, רעייתו של דדי, ספדה אף היא בקול חנוק. תודה רבה, דדי יקר. הרגשתי זכות גדולה להיות נשואה אליך. ערכת מהכבוד, העברת עמידותיך, והיה לך קשוב לכבד את האחר. גופו של דדי גראוכר אמנם נכנע למחלה, אך שיריו שמוכרים כמעט בכל בית בישראל, ימשיכו ללוות אותנו לעד.